אנחנו פותחים היום את הדיון שלנו במסורת של הקבלה, של המיסטיקה היהודית של ימי הביניים. מסורת שמבחינת זמני ההתפתחות שלה, אותם מקומות וזמנים שהמקובלים הגדולים הראשונים פועלים במאות ה-12 וה-13, זמני ההתפתחות האלה מקבילים להתפתחות הפילוסופיה היהודית. הפילוסופיה היהודית, שהרמב״ם במובן מסוים הוא הדמות המרכזית שמחוללת אותה במאה ה-12, תלמידיו, פרשניו, הזרמים המימוניים למאה ה-13, הם בעצם תנועה מקבילה מבחינת הזמן להתפתחות המסירה והדרמטית השנייה, המרכזית לא פחות בתולדות המחשבה היהודית, זאת הקבלה. זה לא מקרה ששתי התנועות הללו מתפתחות באותם תקופות וזמנים, משום שהן בין היתר מגיבות אחת לשנייה, בעיקר הקבלה לפילוסופיה, ולא מעט אנחנו נעסוק בשאלה כיצד ובאיזה אופן הקבלה מגיבה או מציעה תמונת עולם אלטרנטיבית לחלוטין למה שהציעה הפילוסופיה, ומה הם הקשרים הפנימיים שבין שתי התנועות הללו. לפני שאנחנו ניכנס גם לתיאור קצר, כמו שאנחנו עושים תמיד, של ההיסטוריה של התנועה, של הקבלה במאות הללו, של תולדות הספרות, ההוגים המרכזיים, הדמויות המרכזיות, ובעיקר גופי הרעיונות של הקבלה, אני רוצה להעיר הערה על מרכיב אחד משותף חשוב לשני הזרמים המרכזיים האלה בתולדות המחשבה היהודית, הפילוסופיה והקבלה. שתי התנועות האלה, גם הפילוסופיה וגם הקבלה, טוענים טענה משותפת אחת, והיא שהמחשבה שלהם היא בעצם גילוי של תורת הסתר היהודית, זה תורת הנסתר, הסוד. אנחנו הזכרנו בדיון שלנו על ספרות ההיכלות, על הסוד הקדום שמוזכר כבר במשנה במסכת חגיגה, שישנם תחומים של ידע שנמסרים רק ליחיד ומבין מדעתו. התחומים האלה נקראים מעשה בראשית ומעשה מרכבה. והרמב״ם אומר, הפיזיקה והמטאפיזיקה האריסטוטלים בעצם, הם תורת הסוד, תורת הסתר של היהדות. המקובלים, לעומת זאת, אומרים, הקבלה, כל הדוקטרינות שלה, תפיסת האלוהות ודברים אחרים שעוד נעסוק בהם בהרחבה, הקבלה היא הסוד, הגרעין הפנימי של היהדות. והעובדה הזאת ששתי תנועות כל כך שונות, אחת מהשנייה, טוענות במקביל התפיסה שלהם היא בעצם תורת הסוד של היהדות. העובדה הזאת קשורה במרכיב, הייתי אומר, פרדוקסלי של תחום הסוד, שאני רוצה קצת לדבר עליו לפני שאנחנו נכנסים לתולדות הקבלה. למעשה, תחום הסוד לכאורה הוא התחום הכי שמור של המסורת. כל דבר מלמדים, כל תחומי הידע האחרים של המסורת היהודית נלמדים ברבים ולכל אחד. תורת הסוד נלמדת רק ליחיד ומבין מדעתו, אחרי חניכה מאוד קשה, מאוד סבוכה, מעבירים אותה ליחידים, ברמז, בראשי פרקים. והעובדה הזאת שהתחום הזה הוא בעצם שמור ביותר, גם הופכת אותו לתחום מאוד פתוח. למה? אם יבוא הרמב״ם ויגיד, כמו שהוא אומר, תראו, הסוד של תורת ישראל, הגרעין הפנימי החשוב ביותר שלה, מעשה מרכבה, זה בעצם המטאפיזיקה של הפילוסופיה האריסטוטלית. יגידו לו אנשים, ובצדק, רגע, מי שמע על זה? איפה ראינו את המטאפיזיקה של הפילוסופיה האריסטוטלית בתורה? אז הוא יגיד, באמת זה סוד. דהיינו, התחום השמור ביותר, בגלל שהוא שמור, הוא גם הכי פרוץ. כל אחד או כל תנועה יכולים לטעון באופן עקרוני, שבעצם הגילויים שלה הם גילויים של תחום הסתר של היהדות, ובכך גם לתת לגיטימציה אדירה של העמדות של ההוגה או הזרם הזה כביטוי לקודש הקודשים של המסורת היהודית.
יש עוד דבר מאוד מעניין בתחום הזה שנקרא הסוד. הסוד מאפשר גם דו-קיום מאוד עדין בין תנועות שונות, אחת מהשנייה באופן רדיקלי. יושבים אנשים בבית הכנסת, יושב פילוסוף, היו כאלה בתי כנסת נגיד בברצלונה, יושב פילוסוף, מאוד מימוני, קרא את מורה נבוכים, מושפע מאוד מהעמדה של הרמב״ם, יושב מקובל, כל אחד אגב חושב על השני שהוא כופר. אפשר להגיד את זה בצורה די ישירה. אבל כל אחד מהם יושב בשקט עם הסוד שלו ולא מדבר, אפשר לשאת אותו ולסבול אותו. יש דו-קיום של סוד. אגב, אפשר לומר דבר מאוד מעניין, שמלחמות התרבות היהודיות, שדיברנו עליהן בפעם הקודמת, שמתחילות להתחולל ב-1232, ואחר כך בשוב ב-1304-1305, מחלוקות תרבותיות מאוד קשות, שמעורבים בהם גם פילוסופים ומקובלים. המלחמות האלה נגרמות בגלל שהמבנה של הסוד הולך ומתערר. אגב, קשה מאוד לשמור סודות. בטח לא סודות שהם קודש הקודשים של המסורת. וכמובן, הדרך הכי גרועה לשמור סוד זה להודיע שיש לך סוד. זה מה שהמקובלים והפילוסופים אומרים כל הזמן. המסגרת הזאת של האזוטריות הולכת ומתערערת, וברגע שהסודות האלה יוצאים החוצה, הדו-קיום העדין הזה של הסוד נשבר ומתחילה מלחמת תרבות נוקבת. וכמובן, הרבה מההיסטוריה של המחשבה היהודית בימי הביניים, היא האופן שבו דרך המדיום של הסוד, משתנית היהדות מבפנים, בגלל שהמדיום הזה הוא גמיש, הוא פתוח, והוא בעצם מדבר בשמה של הגרעין הפנימי של המסורת. כך שהייתי אומר, אפשר להגיד על המחשבה היהודית של ימי הביניים, שזה עידן הסוד, ובהרבה מובנים עידן הסוד ועידן ההדלפה. העידן שבו הסוד לא רק מועמד ומפורש, אלא הוא גם נפתח ונפרץ וגורם לתסיסה אדירה, לא רק בתחום המחשבה, אלא גם בחברה ובתרבות. כמה הערות ראשוניות על ההיסטוריה של הקבלה. אנחנו יודעים שהטקסט הקבלי הראשון מופיע בפרובנס, במחצית השנייה של המאה ה-12. החיבור הזה נקרא ספר הבהיר. ספר הבהיר יש בו כבר הדברים, יש בו כבר הרבה יותר מרמזים לתפיסות המרכזיות של תורת האלוהות הקבלית שהיא קשורה בספירות, עוד נדבר עליהם הרבה, דהיינו בממדים המורכבים של הצלת האל מתוך עצמו, הספירות. יש כבר תורת ספירות מסוימת בספר הבהיר. ספר הבהיר, אנחנו לא יודעים מי כתב אותו, הוא מיוחס לרבי נחוניה בן הקנה, שהוא תנה, אבל אין שום סיבה לטעון שזו ייחוס אותנטי, ברור שהטקסט הזה הוא מאוחר יותר. אבל אנחנו, האמת שבמחקר, יש מהדורה אגב מאוד חשובה של ספר הבהיר עכשיו, שהוציא דניאל אברמס עם מבוא, כתבי יד. ובמחקר באמת נחלקים, יש כאלה שטוענים שהוא בא מהמזרח, מבבל. בכל מקרה, הספר, החיבור הזה הוא החיבור הראשון שיש בו יותר מניצנים של התורות הקבליות. בפרובנס עצמו, איפה שהחיבור הזה מתחיל להיות מועתק ונלמד, מופיעה הקבלה. בתחום, במרחב הזה, בפרובנס, מופיעה הקבלה, והיא מיוחסת לשתי דמויות רבניות ראשוניות. רבי אברהם בן דוד, הראב"ד, תלמיד חכם עצום, אדם שכתב חידושים לתלמוד שנשארו לנו למשל למסכת בבא קמא, כתב פירוש לספרה למדרש ההלכה, כתב פירוש לחלק מסדרי המשנה, ידוע כמשיג שיטתי על כל המשנה תורה, על כל הלכת המשנה תורה. הראב"ד, רבי אברהם בן דוד, מייחסים לו את העובדה שהוא היה מקובל. בצידו ולפניו קצת
רבי אברהם בן יצחק, הרעבי, בעל ספר האשכול, עוד בעל הלכה, שגם לו מיוחס ידע אזוטרי. אגב, שני האנשים האלה מעולם לא כתבו דבר בקבלה, רק תלמידיהם מייחסים להם ידע בקבלה. אלה הייתי אומר שומרי סוד מאוד מקפידים, עד כדי כך שהם גם לא אמרו שיש להם סוד. רק אלה הקרובים להם ייחסו להם, כנראה בצדק, את הידע הקבלי, את הפרקטיקה הקבלית. אלה בעצם, הייתי אומר, שתי הדמויות הראשונות שהמקובלים קוראים להם בשם ושמייחסים להם את התורות הקבליות. החיבור הקבלי הראשון שיש לו מחבר, שאנחנו יודעים עליו, הוא מבנו של רבי אברהם בן דוד הראב"ד, בנו, רבי יצחק סגי נהור. רבי יצחק, דמות מופלאה, סגי נהור כי הוא היה עיוור. ורבי יצחק סגי נהור כתב פירוש על ספר יצירה, מאוד אניגמטי, מאוד קשה לביאור, עמוס בסמלים קבליים של מערכת הספירות. האיש הזה, הדמות הזאת, דמות נערצת על המקובלים שבאו אחריה, קוראים לו החסיד. ומהדמות הזאת באמת יש לנו את החיבור הקבלי הראשון. אגב, חיבור נוסף שיש לנו, חיבור מרתק מבחינת ההיסטוריה של הקבלה, זאת איגרת שכותב רבי יצחק סגי נהור לשני תלמידי חכמים, הוגים מאוד חשובים, שהיו בסביבתו, היו תלמידיו, רבי משה בן נחמן, הרמב"ן ורבי יונה גרונדי. באיגרת הזאת הוא כותב להם על הנוהג שלו בשמירת סודות הקבלה. ומזהיר, או הייתי אומר מוכיח, את תלמידיו שהם מפיצים את סודות הקבלה בלי זהירות וגורמים לנזק. אני רוצה להגיד הערה שהיא קשורה להערות הכלליות שלנו על מושג הסוד. למה צריך לשמור את הדוקטרינות האלה תחת מעטה של מסתורים? כי יש משהו גם בפילוסופיה וגם בקבלה, בכל תורות הסוד היהודיות, שמהלכות על הקו הדק מאוד שבין אמונה לכפירה. האדם שלא חנכו אותו אל הסוד, עלול להינזק מהחשיפה אל הסוד, לאבד את אמונתו, כן? כמו הארבעה שנכנסו לפרדס, הפרדס, התחום של הסוד, זאת אגדה שכבר מופיעה בתלמוד, בתוספתא, אחרי זה בתלמוד. כמה מהם, כן, אלישע בן אבויה שנכנס לפרדס, הציץ ונפגע, נהיה אחר. כך שתחום הסוד הוא תחום שמור בגלל שהוא תמיד עלול למי שלא מבין אותו לגרום לכפירה ולא רק אמונה. הוא תמיד מהלך על הקו הדק בין כפירה לאמונה. ויצחק סגי נהור כותב לרמב"ן ולרבי יונה גרונדי, הוא אומר, הספר הנכתב אין לו אדון, או בגרסה אחרת, אין לו ארון. כתבת משהו, הוא כבר גלוי, הוא כבר חשוף, צריך להיזהר בעברת סתרי התורה האלה. ורבי יצחק סגי נהור, שהוא המקובל הראשון שיש מידינו חיבור, שידוע בשמו, שהדמות ההיסטורית שלו מוכרת, רבי יצחק סגי נהור בעצם הוא רבם של המקובלים החשובים, הידועים לנו בדור שאחריו. אני רוצה לדבר על עוד כמה מקובלים, שהם עוברים מפרובנס לקטלוניה, הם חוצים את הפירנאים לקטלוניה, לספרד. הם יושבים בעיר קטנה שנקראת גרונה. אגב, נמצאת 30 קילומטר מברצלונה. יש שם, אגב, רוב היהודי קטן, נשמר. יש שם אפילו בפעם האחרונה שהייתי בית קפה שנקרא קפה יצחק סגי נהור. ובגרונה, במקום הקטן הזה, בעצם נכתבת יצירה קבלית ענפה על ידי תלמידיו של יצחק סגי נהור. שניים החשובים מהם הם רבי עזריאל ורבי עזרא. הם כותבים, אגב, פירוש קבלי לאגדות התלמוד, שהוציא
אחד מהחוקרים החשובים של של ההיסטוריה של הקבלה, ישעיהו תשבי. רבי עזרא כותב פירוש לשיר השירים, פירוש קבלי מיסטי לשיר השירים, שבטעות נמצא היום בתוך כתבי הרמב"ן. הוא כותב פירוש לטעמי המצוות. רבי עזריאל כותב פירוש לספר יצירה, פירוש משלו לספר יצירה. כשקוראים את הטקסטים האלה הם כבר הרבה יותר גלויים, אמנם עדיין יש בהם סמלים עמוקים ונסתרים, אבל הם הרבה יותר גלויים כבר. ומכאן מתפתחת לה קבלת גירונה במחצית הראשונה של המאה ה-13. על ידם, בצידם, דמות שגם צומחת בגירונה ועוברת לברצלונה, אולי המקובל החשוב ביותר של המחצית הראשונה של המאה ה-13, הרבה מההגות הקבלית שאנחנו נדבר אליה קשורה בתפיסות שלו, הרמב"ן, משה בן נחמן. ומשה בן נחמן הוא דמות כבירה מבחינת היקף היצירה שלו. הוא כתב חידושים לתלמוד, יש לנו את חידושי הרמב"ן לתלמוד. הוא היה מייסד של אסכולה של פירוש התלמוד בקטלוניה. יש לו תלמידים שיצרו יצירות כבירות בפירוש התלמוד. הרמב"ן הוא מהדמויות האנליטיות מבחינה מושגית, בהבנה המושגית שלהם, של גופי ההלכה, דמות אנליטית חריפה מאוד ויוצרת. הרמב"ן גם כתב פירוש לתורה, אחד מפירושי התורה החשובים ביותר שנכתבו אולי בכלל. הפירוש מתייחד בהרבה מעלות. אבל מלבד היותו בעל הלכה עצום ופרשן תורה מהגדולים של ימי הביניים, הוא גם מקובל, ולפירוש התורה שלו הוא מכניס רמזים קבליים, שאותם הוא תמיד מקדים בביטוי על דרך האמת. על דרך האמת, דיינו, יש לנו הפירוש הרגיל בדרך הפשט, על דרך האמת שזאת הקבלה, משתלבת בפירוש הרמב"ן כרמזים לבני העלייה, ליהודי חן, ליהודי הנסתר, שהם יוכלו לפרש את סודות הקבלה. הרמב"ן הזה, שהוא דמות מפעימה, נולד ב-1194 ונפטר ב-1270. ידוע לנו גם בין היתר בפולמוס שלו עם הנצרות. יש לנו את ויכוח הרמב"ן שבו הוא מתעמת עם מלומדים נוצרים על יסודות היהדות. הרמב"ן כותב את הגרסה שלו לוויכוח. בעקבות הוויכוח הזה שהוא יוצא בו כנראה וידוע לעליונה, הוא צריך ככל הנראה לעזוב את קטלוניה, והוא מגיע לארץ ישראל. הרמב"ן את ימיו האחרונים, את שנותיו האחרונים, מבלה בארץ ישראל, באקו בעיקר. שם הוא כותב את החיבור האחרון שלו, את הדרשה שלו לראש השנה. הרמב"ן הוא בעצם גם מקובל גדול בפני עצמו, אבל בעיקר מעניק לקבלה איזושהי חסות הלכתית. הנה, יש לנו בעל הלכה מהגדולים שהיו אי פעם בימי הביניים, שהוא מקובל והוא מקנה למסורת הזאת מעמד, אם נרצה, לגיטימי, כתורת סוד לגיטימית יהודית, בין היתר בגלל הסמכות ההלכתית שלו. הרמב"ן אגב גם, חוץ מהרמזים שנכתבים על ידו בפירוש התורה, גם כותב פירוש לספר יצירה, פירוש מקוטע לספר יצירה, שאותו הוציא והאדיר גרשום שלום, שהוא חוקר הקבלה המודרני החשוב ביותר. הוא כותב גם טקסט כתוב ברמז, קטוע, מקוטע, הוא הפסיק אותו באמצע. כך שיש לנו מן הרמב"ן פריסה מאוד מדודה, מאוד זהירה, של מסורת הסוד הקבלית, ולא מעט מהדברים שאנחנו נדבר עליהם הם קשורים בקבלת הרמב"ן. הקבלה, שהיא זרם באמת שמתחיל בפרובנס, עובר כמו שאמרנו לקטלוניה, לגירונה, מתפשט לתוך ספרד, לקסטיליה יותר פנימה, מקומות כמו טולדו,
הקבלה בקסטיליה מקבלת תנופה כבירה, יש לנו דמויות מאוד חשובות בקסטיליה, משה דה לאון, יוסף צ'יקטילה, והחיבור אולי המרכזי של המסורת הקבלית בימי הביניים, שגם נעסוק בו ובדוקטרינות שלו, הזוהר, הוא מופיע לנו, מופיע באזור 1267-1270, מופיע לנו החיבור הזה, חיבור רב עוצמה, שנעשה חיבור קנוני בתולדות הקבלה. קנוני במובן הזה, אגב, לא רק שהוא אחד מיצירות המופת של המחשבה היהודית לדורותיה, באיכויות הספרותיות שלו, בעוצמת הסמלים שהטקסט הזה מייצר, הוא גם קנוני בגלל שהתפתחויות מאוחרות יותר בקבלה, הרבה מהן נכתבות כפירוש על חלקים מסוימים של ספר הזוהר, שהוא עצמו אגב נכתב כפירוש על התורה. ספר הזוהר הוא במובן מסוים מדרש, מדרש קבלי, מיסטי של התורה. כך שיש לנו בעצם בפנינו תנועה שהולכת ומתעצמת, שמייצרת אלטרנטיבה מהותית לפילוסופיה היהודית הרמב"מית, שטוענת שהיא בעצם גילוי של רובד הסתר של התורה, ושתהיה לה השפעה אדירה עד ימינו אנו על תולדות המחשבה היהודית. אני רוצה להעיר עוד משהו, רק הערה אחרונה על ספרות הקבלית, ואני אקרא לזה הדינמיקה של ההדלפה. זה תהליך מאוד מעניין. כמו שאמרנו, ראשוני המקובלים, רבי יצחק, אברהם בן דוד, הראב"ד, אפילו לא כתבו קבלה, רק אומרים שהם היו מקובלים. זה שבא אחריהם, יצחק סגין האור כותב טקסט שגם חוקרי קבלה ומלומדים, אולי מבינים 40-50% מהסמלים שנעוצים בו. אגב, יש ספר מאוד מעניין של חביב הפדאיה על, על, על הקבלה של רבי יצחק סגינאו. והכל נכתב ברמזים מאוד סמויים. ולאט לאט הידע הקבלי הזה, כשאנחנו כבר מגיעים לזוהר, הוא גלוי, הוא פורץ, הוא חשוף, הוא שופע. וכמעיין המתגבר, יש תהליך שבו אחרי שנגלים הסודות, וקשה מאוד לשמור אותם, נגיד אנשים כמו רבי עזרא ורבי עזריאל, כבר תלמידים של רבי יצחק סגין האור, ומקובלים שנמצאים בפריפריה עוד יותר בקסטיליה, שאין עליהם שליטה, ומתחילים לחשוף סודות קבליים, נרצה, הגופים הרשמיים של הקבלה, מחזיקי התורה, חייבים להוציא גרסה רשמית, ברורה של הקבלה. זה אגב, אם אני אגלה לכם סוד, אם אתם רוצים שמסמך ממשלתי, סודי, יודלף, תוציאו גרסה לא כל כך מוצלחת שלו בעיתון. אז הגורמים הרשמיים יצטרכו להוציא את המסמך בעצמו. כך קורה אגב לחיבור מאוד מעניין בתולדות הקבלה, של האחיין של רבי יצחק סגין האור, רבי אשר בן דוד, כותב ספר, ספר הייחוד. שם זה מין מבוא, אפשר להגיד מבוא, די בהיר, יחסית, לתורת הקבלה, והוא אומר את הדבר הבא, את הדברים האלה אסור לכתוב. אבל, היות ויצאו כבר כתבים ורמזים, חלקם חסרי יסוד, חלקם גובלים בכפירה, אני, בנצר למשפחה המפוארת של הקבלה, הוציא את המסמך, הגרסה הרשמית שתבטיח את הקבלה מפני פירושים מוטעים שלה. כך שבמהלך הזה, נגיד המחצית השנייה של המאה ה-12 לתוך המאה ה-13, יש לנו התפרצות אדירה של ספרות שהיא בעצם טוענת שהיא גילוי של הסוד של סתרי התורה, והיא עצמה כבר בתהליך של התפרקות מבנה הסוד וגילוים בפרץ אדיר, שאולי השיא שלו, השיא הכביר שלו, זה ספר הזוהר שנדבר עליו לא מעט. אז זה בעצם, הייתי אומר, תמונה קצרה
של ההיסטוריה הראשונית של הספרות המקובלים וההתפתחות שלה. ואני רוצה להתחיל בשאלה של מה חידשו המקובלים מבחינת תפיסת האלוהות שלהם.